משמח אותי. שמי ענבר, אני פיזיותרפיסטית, רצפת הגן, אני מטפלת במיניות ובנשימה, במיינדפולנס והתמקדות, ובטח שכחתי עוד כמה דברים, אבל אני חושבת שהמהות הטיפולית, או בכלל ההתבוננות שלי על עולם הטיפול ועל האדם, על האישה, זה החיבור בין עולם הרגש לגוף ולרוח, ובעצם הם כולם חלקים של אותו שלם. והזום הזה באמת יעסוק ביכולת לחבר את החלקים. אנחנו עוסקות היום בוויסות של מערכת העצבים דרך רצפת האגן, כשאנחנו בדרך כלל רגילות לשמוע, לדבר, לעסוק ברצפת האגן בהקשר של דליפות שתן, לידה, הריון, שיקום לאחר לידה, גיל המעבר וכולי. ובעצם היום אני רוצה שנפתח ביחד את הראש וגם את הגוף לשער מפתיע ומרגש של האפשרות להתחבר לעצמנו דרך רצפת האגן ולהרפות את מערכת העצבים שלנו. אנחנו כולנו יודעות שאזור רצפת האגן הוא לא אזור שלמדנו והתחנכנו להכיר ולשהות בו. אבל בעצם כשאנחנו כן מאפשרות לעצמנו להתקרב לאזור הזה, שיש בו המון המון פוטנציאל, גם של עונג, אבל גם של רוח, וגם של הרפיה, וגם של חוויית בחירה ושליטה במה שקורה לנו בגוף, מתגלה עולם מאוד רחב ועמוק ומפתיע ומרגש. ובעצם המבנה של הזום היום התחלק ככה לשני חלקים. בחלק הראשון אני רוצה להסביר לכם לא מאוד באריכות, אבל כן בצורה ממוקדת, איך עובדת מערכת העצבים שלנו, ואיך עובדת מערכת רצפת האגן, מה המרכיבים שחשוב לנו לדעת בצורה בסיסית ומשמעותית, ואיך הן עובדות ביחד. איך רצפת האגן מושפעת ממערכת העצבים, ואיך מערכת העצבים מושפעת מרצפת האגן. וכשאנחנו מבינות את הדבר הזה, יש לנו איזשהו מרווח ויכולת להשפיע על מערכת העצבים שלנו דרך הגעה ותשומת לב לרצפת האגן. בחלק השני, אחרי החלק של ההסבר, שהוא מאוד מהותי, כי אנחנו רוצות לדעת איך הגוף שלנו עובד, זה נותן לנו הרבה כוח וחופש. אני אעשה איזשהו מרווח של שאלות. השאלות יישאלו בצ'אט, אנחנו לא נפתח את המיקרופונים. ולאחר מכן אנחנו נוריד בעצם את הידע אל הגוף. כי אם אנחנו לא עובדות בתוך הגוף, אז אנחנו יכולות לדבר על זה, ויש לזה משמעות וערך, אבל הערך הכי גדול מהניסיון שלי לפחות, גם כאישה וגם כמטפלת המון שנים, זה להטמיע את החוויה בתוך הגוף. וברגע שאנחנו חוות את הגוף שלנו, את ההשתנות הזאת, הטרנספורמציה, את תשומת הלב, הדבר הזה כבר מוטמע בנו בצורה אחרת, ויכול לשמש לנו ככלי ממש. אז כן, אני רגע אתן מילה, אני מקווה שאלוהי הטכנולוגיה יהיו איתנו, וגם בכלל, וכמובן שאם למי שיש אזעקה, הדבר הכי חשוב זה להרגיש בטוחות, אתן לא צריכות לעדכן, תעשו את מה שאתן צריכות לעשות, ואם תהיה אצלי אזעקה, אני כמובן אעדכן אתכן, כנס למקלט ואחזור אחר כך, ונראה כזה לאן זה ייקח. טוב, אז אנחנו מתחילות עם מה שנקרא השער של הידע. מערכת העצבים שלנו, יש לה שני סעיפים מרכזיים. סעיף אחד בגדול. סעיף אחד זה הסעיף הסימפתטי, שזה בעצם, אני רגע אגיד שזו מערכת שליטה לא רצונית. אוקיי? יש לנו השפעה עליה, אבל זאת לא מערכת שליטה רצונית. זאת לא מערכת עצבים רצונית, זה לא כמו שאני בוחרת להזיז את היד ומערכת העצבים שלי פועלת לבקשתי. מערכת העצבים המרכזית שלנו יש לה שני סעיפים. סעיף סימפתטי, שזה בעצם מצב, לפחות ששמעתם את המושג, מצב של דחק, של סטרס. זאת מערכת מאוד מאוד חשובה שנועדה להגן עלינו כמובן במצב של איום. יש לנו את המערכת, הסעיף השני, זה המערכת הפרסימפתטית, זאת מערכת הרגיעה של הגוף, והיא מופעלת כשאנחנו במצב נינוח ורגוע. כל אחת מהמערכות האלה, כאשר היא נכנסת לפעולה,
היא מפעילה רצף מאוד מאוד גדול של פעולות על הגוף שלנו בכל רובד שאתן יכולות לדמיין. בעצם אין תא בגוף שלא מושפע מהמערכת הזאת. זה אומר שגם המערכת ההורמונלית שלנו מושפעת, כלומר מופרשים הורמונים מסוג מסוים. המערכת הדם שלנו מושפעת, מערכת השרירים והשלד שלנו מושפעת כדי שנוכל לפעול בהתאם. כל המערכות הפנימיות שלנו מופעלות, מערכת העיכול, הלב, הריאות, הכבד וכולי. אנחנו גם נראה ככה איך זה משפיע על מערכות האגן, שזה בעצם העיסוק שלנו היום. והמערכת הזאת מאוד חשובה לנו, כמו שאמרתי. מתי אנחנו בעצם מבצעות, נקרא לזה איזושהי התערבות או בקשה לבחור להיות ברגישות לעצמנו או לשנות משהו במצב? בסיטואציה שבה אנחנו נכנסות למצב כרוני של פעולה של מערכת העצבים הסימפתטית. מה זה אומר בעצם? יש הבדל ברור לנו לגמרי בין איום שהוא קונקרטי, למשל אזעקה, שאני צריכה עכשיו באמת לפעול, או כל איום אחר, לבין מצב שהמחשבות שלי מזינות חוויה של איום, שאני צורכת איזשהו תוכן שגורם לי לחוויה של איום, שאני יושבת במשרד ומנחיתים עליי משימות, ואני חווה המון המון סטרס. כשאנחנו ורבות מאוד ורבים מאיתנו חיים פה ובכלל דרך אגב, על המערכת הסימפתטית באופן כרוני. מה הבעיה עם זה? וזאת בעצם הסיבה שאנחנו עולות לזום הזה. ברגע שהמערכת הסימפתטית מופעלת, היא מפרישה הורמון שנקרא אדרנלין, שהוא די ברור לנו למה הוא פועל, ועוד הורמון שנקרא קורטיזול, שהוא הורמון המתח. יש לו את החשיבות שלו, אני לא אכנס לתפקוד שלו, אבל מה שקורה בגוף לאורך הזמן, זה שנוצרים תהליכים דלקתיים, הגוף מתקשה לפעול בצורה טובה, כי למשל מערכת העיכול שלנו פועלת בצורה רגועה וטובה, כשהמערכת הפרסימפתטית פועלת עלינו, ואנחנו רגועות. כדי לישון טוב, אנחנו צריכות שהמערכת הפרסימפתטית תיכנס לפעולה. כדי לאכול בצורה מודעת, כדי לנשום בצורה טובה. יש המון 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 דברים שמושפעים מהמערכת הסימפתטית שלנו, כאשר היא פועלת לאורך זמן, וזה מצב מאוד מאוד לא רצוי. אני פוגשת בתקופה האחרונה בקליניקה מקרה קצה, כאילו עולה לי להגיד את זה, זאת אחת הסיבות שהחלטתי להביא את זה ממש ככה לפרונט. יש משהו במערכת הוויסות שלנו שמתקשה להחזיק את המצב, זה מאוד מאוד מובן. האחריות שלנו כלפי עצמנו היא לבדוק איפה כן אנחנו יכולות לקחת איזה צעד אחורה לרגיעה. זה לא דבר טבעי לנו, זה לא דבר טבעי למערכת העצבים שלנו, זה לא דבר טבעי לגוף שלנו, זה לא דבר טבעי למוח ולרגש. בשביל זה אנחנו ככה עולות ולהבין שיש לנו שם אפשרות, ויש המון מהות בדבר הזה. אני רוצה עכשיו לעשות כמו קפיצה כזאת לאזור של רצפת האגן, כאילו אנחנו רוצות לחבר בין רצפת האגן לבין מערכת העצבים. אנחנו נחזור למערכת העצבים כמובן. רצפת האגן. האזור של רצפת האגן נמצא בעצם בחלק התחתון של האגן. זה האזור שאתן יושבות עליו עכשיו. באזור הזה אתן יכולות גם לגעת, או שאתן מרגישות את זה דרך המפגש עם הכיסא, זה האזור של הסוגרים, זה האזור השטחי של רצפת האגן. היא לא רצפתית בכלל, והיא בעצם מאוד עמוקה. יש לה חלקים עמוקים שאם מכניסים את האצבע לתוך הנרתיק, מי שעשתה את זה ואני ממליצה, כל ההיקף בעצם של הנרתיק עד צוואר הרחם עטוף בשרירי רצפת האגן. אלה השרירים העמוקים של רצפת האגן. וזה קסם, כי הם עוטפים גם את השופחה, את הצינור של השתן, הם עוטפים את הצינור של הרקטום, של פי הטבעת, ומגיעים עד הרחם, הם מתחברים. עכשיו, בזה ממש כזה תהיו איתי רגע, כי כדי להבין כמה הם משפיעים עלינו, וכמה הם מהותיים לנו, האזור הזה שאנחנו בקושי מבקרות בו. הם מתחברים ישירות אל שרירי הבטן, זאת אומרת, כל דבר שקורה ברצפת האגן משפיע על הבטן ולהפך. הם מתחברים ישירות לשרירי הגב, לאזור של עצם הזנב, משם לסקרום, זאת העצם האחורית של האגן, ואל הגב.
הם מתחברים באופן ישיר לשרירי הירך. כל דבר שאתן מרגישות בירך, כל תנועה, כל נוקשות, כל כאב, כל גמישות, כל מחובר ישירות לשרירי רצפת האגן. ומה שעוד מחובר ישירות לרצפת האגן זה שריר הנשימה הגדול שלנו. אני מורידה רגע את המצלמה כדי להראות לכם עליי, ואני רוצה רגע שתעבירו את תשומת הלב אל הגוף שלכם גם להרגיש את זה. בעצם, מקווה שאתן רואות, בחלק התחתון נמצאת רצפת האגן, ובחלק העליון נמצאת השרעפת. כל נשימה שאנחנו לוקחות, וזה מהותי להבין, רצפת האגן מגיבה אליה, אוקיי? עכשיו אני מרימה, ובעצם לא סתם קוראים, אחד השמות של רצפת האגן זה השרעפת השנייה. למה בעצם? כשאנחנו לוקחות שאיפה, אנחנו מרחיבות את הריאות והשרעפת יורדת למטה. זה מה שצריך לקרות. כשהשרעפת יורדת למטה, כדי שהיא תוכל לרדת, רצפת האגן צריכה לרדת ביחד איתה. כשהשרעפת עולה למעלה, כשאנחנו מוציאות אוויר, רצפת האגן עולה איתה. זה משהו שקורה כשרצפת האגן רפויה, כשאנחנו במצב נינוח בסך הכל. אתן לא אמורות כל הזמן להרגיש את זה. זה טוב להרגיש את זה מדי פעם, אבל זה מה שקורה בעצם תמיד. כל נשימה שאנחנו לוקחות, באופן מודע או באופן לא מודע, רצפת האגן זזה עם השרעפת. מה קורה כשרצפת האגן נמצאת במתח, כשאנחנו במתח, כשהמערכת הסימפתטית נכנסת לפעולה, מערכת הסטרס, ואנחנו נמצאות שם באופן קבוע כרוני? רצפת האגן מעלה את המתח, ודמיינו מה קורה לשרעפת. בעצם אתן רוצות לקחת נשימה עמוקה, כי הגוף שלנו צריך הרבה חמצן, ואין לה אפשרות לרדת לשרעפת. היא בעצם תקועה. לאורך שנים, זה בעצם הדבר הראשון, אפשר להגיד שמושפע כשהמערכת הסימפתטית שלנו עובדת. אנחנו גם מרגישות שהנשימה נהיית יותר קצרה. העניין עם מצב כרוני וקבוע של סטרס, זה שאנחנו כבר מפסיקות להרגיש את זה. כמו שאנחנו לא נרגיש שעון על היד, אלא אם כן נעביר את תשומת הלב, או את המשקפיים, או את הבגד, כך אנחנו לא מרגישות מה קורה ברצפת האגן שלנו, ושיש מתח מוגבר. זה לא חייב להיות מתח של 100%, אבל זה יכול להיות עוד 10%, עוד 20%. הדבר הזה יש לו אפקט קריטי על המערכות שלנו. קודם כל כי הנשימה מצטמצמת, ולכן תמיד כשאנחנו מסתכלות על כל תפקוד של רצפת האגן, אנחנו חייבות להסתכל על הדבר כשלם ולקחת את הנשימה ואת המצב של המערכת העצבית שלנו, הרגשית שלנו בחשבון. היא מאוד מחוברת, היא חלק. דבר נוסף שאני רוצה ככה שתכירו, זה שהתכולה של האגן, האגן שלנו הוא מכיל איברים, את איברי האגן. בחלק הקדמי של האגן יש את שלפוחית השתן, שממשיכה אל צינור השתן ומסתיימת בפתח של השופחה. מאחורי שלפוחית השתן יושבת הרחם, ממנה יוצאת הנרתיק, ופתח הנרתיק, שנמצא באזור של רצפת האגן. בחלק היותר אחורי של האגן, נמצא הרקטום, והוא מסתיים בפי הטבעת. עכשיו דמיינו רגע את המבנה הזה, תרגישו רגע את האגן שלכם ככה, עם תכולה, כבד. תפקודי רצפת האגן שלנו קשורים גם לקיבוץ וגם להרפיה. כמו כל שריר בגוף, אין לנו שריר שעובד רק באופן מקובץ, בטח לא בצורה אפקטיבית. תחשבו רגע על הלב. קיבוץ והרפיה, אלה התפקודים שלנו, אלה התפקודים הפיזיולוגיים שלנו, הרגשיים שלנו. כשאנחנו נמצאות במצב מקובץ, התפקוד שלנו נפגע. המערכות של האגן שלושתן, גם המערכת של השתן, גם הגינקולוגיה, גם מערכת העיכול וגם המיניות שלנו, מושפעות גם ממתח וגם מהרפיה. יש לנו תפקודים ברצפת האגן שקשורים לאיסוף והחזקה, כמו עיצוב, החזקת האיברים של האגן במקום, התאפקות, ויש לנו תפקודים שקשורים להרפיה, כמו התרוקנות. כשאנחנו יושבות בשירותים כדי להתרוקן, גם ליציאות וגם לשתן, ההרפיה דרושה לנו. במיניות,
גם חדירה וגם החשק המיני שלנו, היכולת שלנו, של האנרגיה לנוע בתוך מיניות, הסיכוך של הנרתיק במיניות, קשור לתפקודים של ההרפיה. גם בלידה כמובן, אנחנו זקוקות להרפיה. עכשיו דמיינו לכם מה קורה כשמערכת העצבים שלנו באמת ככה טייט, מופעלת לכיוון של המתח. יש איזשהו מתח תמיד שנוצר ברצפת האגן כשאנחנו בסטרס, וקשה לנו, בעצם תפקודים של רצפת האגן מתחילים לבוא לידי ביטוי, וזה מה שאני פוגשת עכשיו אצל הרבה מאוד נשים באופן חזק. מה זה אומר? איך זה יבוא לידי ביטוי? בכאבים באגן, כאבים במיניות, קושי בהתרוקנות מלאה, הרבה פעמים עצירויות, יש נשים שזה הולך לכיוון השני, זה קשור יותר למה שקורה במערכת העיכול בגלל המתח. הקושי בעצם להתרוקן מלא, גם הוא מביא כל מיני תופעות, זה יכול לגרום לדליפת שתן, לחולשה דווקא ברצפת האגן, כי דמיינו שריר שכל הזמן עובד, כמה הוא מתעייף. אנחנו שואפות בעצם לייצר איזשהו מרווח של תנועה, של קיבוץ והרפיה. לא כל דבר בא לנו בצורה טבעית. לפעמים אנחנו צריכות לתרגל, להעביר את תשומת הלב לאזור מסוים, כדי לאפשר משהו אחר ממה שקורה. ואם אנחנו מודעות לזה, ואנחנו מעבירות את תשומת הלב בצורה מודעת ומתרגלות, אז הדבר הזה מתפתח. ככל שאנחנו, תחשבו רגע על הכתפיים, זה קל להבין את זה. אם אני מדי פעם במהלך היום מעבירה את תשומת הלב שלי לכתפיים, אני ארגיש אולי שיש לי מה לשחרר. יכול להיות שאני לא אגיע להרפאיה מלאה של השרירים, אבל משהו קורה פה, משהו מתרווח. אז המשמעות של להעביר את תשומת הלב אל הגוף מדי פעם, ולא רק להישאר במרחב המאוד אינטנסיבי של המחשבות ושל החושים, של הראייה, של השמיעה, של העיבוד פה של תהליכים, אלא להסכים לרדת קומה על הגוף, זה בפני עצמו תהליך מאוד משמעותי של ריפוי. כשאנחנו מגיעות לשם, אנחנו גם נפגוש את עצמנו. החיבור בין רצפת האגן למערכת העצבים קורה דרך בהמון רבדים. גם דרך העובדה פשוט שהנשימה משנה את העומק שלה ואת הקצב שלה באופן מיידי. עצב הווגוס, שהוא העצב המרכזי של מערכת העצבים של הרוגע, הפרסימפטי, עובר בתוך השרעפת. ברגע שאנחנו מקובצות והשרעפת לא יכולה לנוע בחופשיות, אנחנו נכנסות לעוד לופ שמכניס אותנו יותר למתח. אנחנו לא בהכרח שוב נדע להגיד מאיפה זה מגיע, אנחנו נשים את זה על המצב, יש הרבה על מה בחוץ, אבל בעצם גם אנחנו לא מספיק לוקחות אחריות הרבה פעמים על מצבנו דרך התבוננות פנימה. ודבר נוסף זה כמובן שמערכת העצבים מלאה, רצפת האגן מלאה בעצבים. אז היא מאוד מאוד מחוברת למערכת העצבים. אני רוצה ככה לפתוח את המרחב עכשיו לשאלות. אתן מוזמנות לכתוב לי בצ'אט, אם אתן רוצות דיוק על משהו, אתן רוצות הרחבה על משהו, לחדד משהו, לפני שאנחנו נעבור אל ההתנסות הגופנית. מוזמנות ככה בינתיים, בזמן שנאפשר את החלק הזה, להרגיש את הגוף. לאט לאט לרדת קומה אל הגוף. להרגיש רגע את רצפת האגן, אתן יכולות להרגיש את הכובד של האגן, את התכולה של האגן. קצת לנוע בין המערכות, להרגיש את מערכת העיכול שלכם, את מערכת השתן, אולי את האזור של הנרתיק, ולקחת לכם כמה נשימות עמוקות. יש פה שאלה, האם תהיה הקלטה? הזום מוקלט, כן, תהיה הקלטה. אז יש לנו כאן שאלה כזאת. תמיד כשמדברים על רצפת האגן, מראים רק את השלד.
תוכלי לדבר על מה את מדברת כשאת אומרת רצפת האגן, כי התייחסת גם לשרירים קודם. שאלה מעולה. אה, רצפת האגן היא בעצם מערכת שמורכבת משרירים. זה דגש ממש ממש חשוב. השרירים האלה יש להם תנועה שבין קיבוץ להרפאיה, מה שעוד יש לנו ברצפת האגן זה עצבים וכלי דם. וכמובן שיש את השלד, בעצם את המבנה של האגן. אני רגע אראה לכם, אני רוצה להראות לכם את זה, אנחנו כבר כאן. אז יש לנו, זה האגן הנשי, לבן זה עצמות, בסדר? אדום, שרירים. אלה השרירים, יש לנו שרירים עמוקים שנמצאים בתוכו, ויש לנו שרירים שטחיים. מה שאנחנו רואות בעצם מבחוץ, זה הכל מערכת שרירית. זה הפתח של השתן, הפתח של הנרתיק, הפתח של פי הטבעת, והחיבור ביניהם זה האזור של הפרינאום, אוקיי? בעצם כשאנחנו מסתכלות רגע על האגן מכאן, אנחנו יכולות לראות שהשרירים האלה מחוברים לשרירי הבטן באופן ישיר, הם מחוברים כאן לשרירי הגב, הם מחוברים כאן אל הירך, זה מפרק הירך, וכאן עוברים שרירים של הירך שעוטפים אותו מבפנים, והם מחוברים, שוב אני חוזרת, לשרעפת שנמצאת בחלק העליון. ועם כל תנועה של השרעפת, בעצם יש לנו תנועה של האיברים בתוך חלל הבטן, ותנועה של רצפת האגן באופן הזה. מעניין, אה? ולכן יש לנו שליטה. בגלל שזו מערכת שרירית, כמו שאנחנו יכולות לשלוט בתנועה של היד, יש לנו שליטה בתנועה של שרירי רצפת האגן. היד מאוד נגישה לנו כי אנחנו רואות אותה, אנחנו מבינות איך לעבוד איתה. אז אנחנו יודעות לכווץ ולהרפות. שרירי רצפת האגן לפעמים פחות ברורים לנו, גם כי לא למדנו להגיע לשם, לא למדנו להכיר את עצמנו במקום הזה, וגם כי אנחנו לא ממש מתייחסות לאזור הזה, עד שיש בו בעיה. יש כאן עוד שאלה. איפה היא? השאלה. ממש כמו שאת אומרת, אני סובלת מכאב כרוני בסימפיוליזיס, ובזמן האחרון מרגישה כאב בכל נשימה. תודה. אז בעצם סימפיוליזיס זה האזור הקדמי, זה אזור של מה שנקרא סימפיזיס פיוביס, זה מפרק מאוד מאוד יציב, יש פה סחוס, ובשלבים מסוימים בחיינו, כמו בהיריון, המפרק הזה נהיה פחות יציב. ובכל מקרה, במפרק הזה לפעמים יש תהליכים דלקתיים, ולפעמים יש כאבים, וכאבים יכולים להיות באזורים שונים באגן, רק מעצם העובדה שיש כאן שרירים, ואנחנו יודעות שמתח מוגבר, כמו שריר תפוס, גורמים לכאב. ותארו לכם רגע שהאגרוף שלנו היה כל הזמן מוחזק. זה נורא ברור לנו שזה היה מטריף לנו את הגוף, והיינו פשוט משחררות אותו. אבל רצפת האגן, בגלל שאנחנו לא מורגלות להרגיש את הטונוס השרירי, את המתח השרירי, כשהיא מכווצת, היא גם מחרפנת אותנו, אבל אנחנו לא יודעות מאיפה זה מגיע. וזו האחריות שלנו לעצמנו, ללמוד להגיע לשם, להכיר ולאפשר לעצמנו שליטה יותר טובה. האם יש עוד שאלה, עוד מישהי שרוצה ככה לשתף במשהו, שניתן עליו דגש, עוד חידוד? אוקיי, אז אם עולה עוד משהו, אתן מוזמנות לכתוב לי בצ'אט ואני אתייחס. ואני נורא שמחה שככה נשאר לנו זמן מרווח לחלק המעשי. ואנחנו נשהה בערך 20 דקות בפנים. זה לא בהכרח דבר שהוא אינטואיטיבי או משהו שכולכן רגילות לעשות אותו. ואני פשוט רוצה להציע לכם את המתנה הזאת של לבלות 20 דקות
בתוך המרחב הגופני שלכם. אנחנו נגיע לאט לאט, אני אעשה את זה עם הנחיה מאורגנת ואיטית ומדורגת, במטרה להגיע, לרדת עוד קומה ועוד קומה, עד לרצפת האגן המופלאה שלנו, ושם נתרגל תרגול עדין, שאם משהו מזה ייגע בכן, זה כבר יהיה המון, ואני אשמח מאוד בשבילכן. וגם אם אתן לא מרגישות, או לא מוצאות, או לא מבינות, אני אומרת את זה באמת מתוך ניסיון תהליכי. זה עניין של נחישות. יש דברים בתוך התהליכים שלנו, כמו מדיטציה, כמו פעילות גופנית, כמו תזונה טובה, כמו ללמוד דברים חדשים. יש כאן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה כמו שריר שמפתחים. האפשרות להגיע, לרדת קומה אל הגוף, זה מאוד מאוד מתגמל. אני מקווה שתרגישו את זה היום. מי שאצלי בטיפול ונמצאת פה, אני יודעת שהיא מרגישה, ככה, קחו לכם, תתרווחו על זה. ואני אגיד עוד משפט לפני זה. משפט ששמעתי בשבוע שעבר באיזושהי הרצאה שקשורה לעולם הבודהיזם. התודעה אוהבת לנוח בבית. התודעה אוהבת לנוח בבית. התודעה שלנו, המחשבות, הרגשות, יש לנוח בבית, בגוף. זה נעים לנו. בסופו של דבר, זה נעים לנו. אז אתן מוזמנות להתרווח לכן בכיסא, קחו לכן רגע להתארגן על זה. אתן יכולות להשאיר מצלמה פתוחה או לסגור מצלמה, מה שנוח לכן, מה שיעשה לכן נעים. רק אני ככה מדברת ומנחה. תעצמו לכן עיניים. Hmm. ותנו לזה לאט לאט להגיע. אנחנו לא בכזאת קלות משחררות אחיזה. זה ממש בסדר. לאט לאט. יש לנו בית להגיע אליו. יש לנו גוף שיודע לספר לנו בדיוק מה אנחנו צריכות, מה דרוש לנו, לאן לשלוח את האנרגיות שלנו, לאן לשלוח את הנשימה שלנו. אז רגע להסכים להתאגן בידיעה הזאת שהתודעה שלנו, הנפש שלנו אוהבת לנוח בגוף, אוהבת לנוח בבית. אז בואו ניקח כולנו 3 נשימות ממש עמוקות, גם אם האוויר לא נכנס בקלות, גם אם מרגיש לנו חסום וגם אם מרגיש לנו משוחרר. נסכים להתחיל לנשום נשימות עמוקות. לדבר הזה יש השפעה מאוד מאוד אפקטיבית עלינו. ובואו נרד כולנו קומה מהראש, מהמרחב של ההבנה לאיזשהו מרחב אחר של הרגשה, של תחושה, של חוויה, אל המרחב הגופני. העוגן המרכזי שלנו כל הזמן, שכל הזמן מלווה אותנו, הוא העוגן של הנשימה. מרגע זה אנחנו נשתדל מאוד לשמור על קשר עם הנשימה שלנו, ואני רוצה להציע לכם מה שנקרא מנח של home base, בסיס ביתי כזה, עוגן, יד על בית החזה, ויד על הבטן התחתונה, על האזור של הרחם, בין אם היא נמצאת שם ובין אם לא. אנחנו רוצות לתת התייחסות ונוכחות גם ללב, גם לבטן, לרחם. ורגע שימו לב לאן הנשימה הולכת כרגע. הנשימה מזכירה לנו את הכאן ועכשיו. הנשימה מזכירה לנו
היא רק עכשיו. זה מרחב שתמיד מתקיים רק ברגע זה, לא בעבר ולא בעתיד. ורגע מוזמנת להרגיש לאן הנשימה כרגע הולכת. האם היא יותר נוכחת בבית החזה? האם היא נוכחת יותר באזור של הבטן? האם היא נוכחת באזור אחר בגוף? רק רגע של תשומת לב, וכמו שאמרתי, זה תרגול. איפה הנשימה שלנו נוכחת? איפה הנשימה שלנו מורגשת לנו כרגע? וכשאנחנו מרגישות, כנראה כל אחת תרגיש את זה במקום אחר, נתחיל לשים לב לקצב של הנשימה. מה הקצב של הנשימה שלך? בין מהיר לאיטי? איפה כרגע הנשימה ממוקמת בקצב שלה? אנחנו לא מנסות לשנות משהו כרגע, אנחנו לא מייצרות התערבות על הנשימה, אנחנו רק רוצות לשים לב לקצב של הנשימה שלנו ולמיקום של הנשימה שלנו. והדבר הבא שאנחנו נרצה לשים לב אליו בהקשר של הנשימה, הוא העומק שלה. כמה הנשימה שלי עמוקה כרגע? האם הנשימה שלי שטחית יותר? עמוקה יותר? איפה היא נמצאת על הציר הזה של בין עמוק לשטחי? ואחרי ששמנו לב למיקום, לקצב ולעומק של הנשימה, אנחנו מבקשות לעצמנו העמקה של הנשימה ולהגיע לעוד אזורים. אם אני מגיעה רק לחלק העליון אל בית החזה, אני אנסה לכוון את הנשימה גם בעדינות אל הבטן, והכל פה קורה בעדינות וברכות. השאלה של איך להיות יותר עדינה ורכה עם עצמי, היא מאוד מאוד מהותית לנו. אז בואו נאפשר ככה לנשימה להעמיק עכשיו, ותרגישו את זה דרך המגע של הידיים. האם הנשימה יכולה להתרחב לעוד אזורים? האם היא יכולה להעמיק? והאם מתוך כך היא גם מאטה קצת את הקצב? וכשאנחנו מבקשות לעצמנו לווסת ולהרגיע ולהרפות את מערכת העצבים שלנו ואת רצפת האגן, אנחנו מבקשות לעצמנו להאט. להאט את הנשימה, להעמיק את הנשימה, להרחיב את הנשימה. זה הדבר הראשון שמאפשר לנו להתמקם בגוף. מי שרוצה יכולה לשחרר את הידיים, או להשאיר אותם על הגוף, או להחזיר בכל שלב את הידיים על הגוף. ואנחנו רוצות עכשיו להתחיל להניע את תשומת הלב שלנו לכיוון החלק התחתון של האגן, ממש אל קרקעית האגן. בין אם אתן יושבות או שוכבות, תרגישו את האזור של הסוגרים, האזור של פי הטבעת, של הנרתיק, של הפתח של השתן, ממש החלק התחתון של האגן. יכול להיות שתרגישו רק חלק, יכול להיות שתרגישו בצורה, זה ממש בסדר. אנחנו רק מתחילות לסרוק, אנחנו רק מתחילות ככה להגיע בעדינות. הנשימה ממשיכה להתקיים כל הזמן, ותשומת הלב שלנו יורדת אל החלק התחתון של האגן, אל החיבור, אל המשקל שמונח על העצמות של האגן. ונשימה.
ניקח עכשיו את תשומת הלב לתנועה של הנשימה ממש מהאזור התחתון של האגן עד לקודקוד הראש. אנחנו מנסות בעצם להניע את הנשימה על הציר המרכזי של הגוף. אז ככה נוציא את האוויר עכשיו כולנו עד הסוף. נתמקם בחלק התחתון של האגן, והשאיפה עולה כלפי מעלה. אנחנו מנסות ככה להעלות את הנשימה כלפי מעלה בשאיפה, ובהוצאת אוויר הנשימה יורדת כלפי מטה, ואנחנו מנסות ממש להגיע עד החלק התחתון של האגן. וממשיכות באופן הזה, שאיפה עולה כלפי מעלה, והוצאת אוויר עולה כלפי מטה. רגע תרגישו את האפשרות הזאת לחבר את הציר המרכזי של הגוף דרך הנשימה. יש לנו במרכז הגוף אזורים של אנרגיה, הם נקראים צ'קרות, מרכזי אנרגיה, שאנחנו בעצם עוברות דרכם ופותחות אותם. אז ניקח עכשיו כולנו ביחד 5 נשימות משותפות, אני אנחה את הקצב, ואם הקצב לא מתאים למישהי, אז היא מוזמנת לעשות את זה בקצב אחר. בסוף טווח הנשימה, גם בסוף השאיפה וגם בסוף הנשיפה, אנחנו נעשה עצירה קטנה. העצירות עוזרות לנו לעשות ריסט, לווסת את מערכת הנשימה שלנו. אז נוציא כולנו עכשיו אוויר עד הסוף, ותישארו לרגע ללא נשימה. תרגישו את החלק התחתון של האגן. ושאיפה עמוקה, ותחזיקו את האוויר בפנים. אני סופרת 3, 2, 1, נוציא את האוויר בשין ארוכה. עד שאנחנו מגיעות לחלק התחתון של האגן, ונשארות ללא אוויר במשך 3, 2, 1. שאיפה, להחזיק, 3, 2, 1. נשיפה, תגיעו עד רצפת האגן ולהחזיק בלי אוויר. 3, 2, 1, שאיפה. ממש עד סוף סוף השאיפה, אולי אפשר לקחת עוד לגימה. 3, 2, 1 עד סוף הנשיפה, תחזיקו בלי אוויר. 3, 2, 1 ונשחרר. אתם יכולות להוציא ככה הנחה, איזה קול, קצת לנער את האגן, ורגע תחזרו להרגיש את הנשימה שלכם. מה קורה עכשיו? תניחו רגע ידיים על הבטן ועל בית החזה, ולהרגיש רגע את הנשימה, שוב, מה הקצב שלה, מה העומק שלה, האם היא יכולה להגיע גם אל הבטן, גם אל בית החזה, ואולי היא מתרחבת גם אל האגן. אנחנו חוזרות להרגיש, ככה להעביר את תשומת הלב אל רצפת האגן, ואנחנו נעבור עכשיו לתרגול שהוא קצת יותר עצים ונוכח ברצפת האגן. זה בעצם תרגיל של קיבוץ והרפיה. יכול להיות שהתרגול הזה הוא לא לגמרי יושב לכם. אני רוצה רגע לתת מילה על איך אנחנו יודעות שאנחנו מקבצות ואיך אנחנו יודעות שאנחנו מרפות, וזה גם לא עניין מאוד מאוד קריטי אם אנחנו עושות את זה הפוך, העיקר שנוצרת שם תנועה. כשאנחנו בעצם מקבצות את פי הטבעת, כמו במצב שבו אנחנו שולטות בגזים, זה מצב של איסוף, של קיבוץ של רצפת האגן. כשאנחנו מתאפקות לפיפי, כשאנחנו עוצרות שתן באמצע כדי להכניס את הכוס של הבדיקת שתן, זה מצב של איסוף, של סגירה. מצב של הרפיה זה מצב שבו אנחנו משחררות ומניחות. אז בואו רגע נתרגל כמה קיבוץ והרפיה. זה לא צריך להיות מאוד חזק. בואו נעשה את זה בעדינות. מערכת העצבים שלנו אוהבת עבודה עדינה של רצפת האגן ולא מאוד אינטנסיבית. אז בעצם אנחנו
מכווצות ומרפות. רגע להתנסות בתנועה הזאת. זו תנועה שיכולה להיות ממש ממש עדינה כמו קריצה, והיא יכולה להיות קצת יותר עמוקה. אז אני סופרת 5 קיבוצים, תנסו לשמור איתי על הקצב, ואם זה לא מתאים לכן, אתן יכולות בקצב אחר. ובעצם אנחנו רוצות לאפשר את התחושה של נוכחות ברצפת האגן דרך תנועה. תשימו לב כמה זה לוקח אותנו לרצפת האגן. אז קיבוץ, 1, הרפאיה. 2, הרפאיה. 3, הרפאיה. 4, הרפאיה. 5, הרפאיה. וקחו לכם נשימה עמוקה. רגע תרגישו את התחושה הזאת של ההרפאיה. אם אתן מרגישות את ההרפאיה, יופי. לפעמים יש לנו פשוט נגישות לדבר הזה, אנחנו יכולות להרפות את רצפת האגן, ואמרנו שכשרצפת האגן רפויה, גם הנשימה יכולה להעמיק ולהתרחב. אם אתן לא מרגישות את ההרפאיה, זה בסדר גמור, התרגול יאפשר לאט לאט לפתוח אותה. מה שאני כן רוצה, רגע, יש לי כאן איזושהי שאלה שאלה אותי פה מישהי שאלה מאוד מהותית, האם קיבוץ קשור לנשימה. תכף אנחנו נחבר בין תנועה לנשימה. אני רוצה רגע להציע לכם את האפשרות להגיע בנוכחות יחסית מהירה לרצפת האגן. אני עכשיו רוצה להגיע לרצפת האגן שלי, הדבר הראשון שאני אעשה זה קיבוץ הרפאיה, קיבוץ הרפאיה, קיבוץ הרפאיה. בשלב הבא אני אתחיל לחבר את התנועה לנשימה, אנחנו תכף נעשה את זה ביחד. אז בואו רגע נעשה, עכשיו אנחנו נכנסות לאיזשהו לקט תרגילים כזה של רצפת האגן. אני גם ארשום לכם אותו אחר כך, בסדר? התרגיל הראשון זה מה שעשינו עכשיו, העברת תשומת הלב וקיבוץ הרפאיה. קיבוץ הרפאיה. 5 פעמים, לפעמים אני עושה 10 פעמים, כי זה לא מספיק לי, אני לא מוצאת את הדרך לשם. כשאני מסיימת את המספר הפעמים שקבעתי לי, אני מרפה. ונושמת, אני כבר מרגישה איך הדבר הזה משפיע על הנשימה שלי. בואו רגע נעשה את זה שוב ביחד. תעבירו את תשומת הלב לרצפת האגן. וקיבוץ הרפאיה. קיבוץ הרפאיה. אנחנו לא עוצרות את הנשימה פה, קיבוץ הרפאיה. ממשיכות לנשום. קיבוץ הרפאיה. נשארות בהרפאיה. לוקחות נשימה ומרפות. אם למישהי יש שאלה על התרגיל הזה, היא יכולה לכתוב. אנחנו ממשיכות עכשיו לתרגיל הבא, שזה תרגיל שבו אנחנו מתחילות לחבר את התנועה לנשימה. אנחנו נתחיל עם איסוף של רצפת האגן בהוצאת אוויר, והרפאיה של רצפת האגן בשאיפה. איסוף בהוצאת אוויר, הרפאיה כשאנחנו לוקחות אוויר. אנחנו נעשה את זה ביחד עכשיו 5 פעמים, ואני שוב אומרת, הקצב שאני נותנת הוא הצעה. אם למישהי זה לא מתאים, זה מהיר מדי, זה לאט מדי, מוזמנת לעשות את זה בקצב שלה. אנחנו נתחיל עם שאיפה, קחו לכם נשימה עמוקה, ובהוצאת אוויר נאסוף את רצפת האגן. פה עוזר עוזר קצת לאסוף את השפתיים. תרגישו איזשהו איסוף של רצפת האגן. בשאיפה אנחנו מרפות את רצפת האגן, ואנחנו נחזור על הפעולה הזאת עכשיו 5 פעמים ביחד. שאיפה, הרפאיה. הוצאת אוויר, איסוף. איסוף של רצפת האגן. שאיפה, הרפאיה. הוצאת אוויר, איסוף. זה יכול להיות איסוף מאוד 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 עדין. שאיפה, הרפאיה. הוצאת אוויר, איסוף של רצפת האגן. שאיפה, הרפאיה. עוד 2 כאלה. איסוף של רצפת האגן.
שאיפה הרפיה, ואיסוף בהוצאת אוויר. ונשחרר. אפשר קצת להוציא הנחה, להוציא קול, תרגישו חופשי, זה גם משהו שמאוד ככה מרווח, השחרור של הגרון, הגרון מאוד מחובר לאגן, לאזור הלסת, גם שחרור מתחים עובר דרך קול, וקצת לנער את האגן. ואנחנו בעצם הופכות עכשיו תקליט, אנחנו נאסוף בזמן שאיפה, ונשחרר בזמן נשיפה. לחלקכן זה ירגיש הרבה יותר הגיוני, הרבה יותר קל בגוף. לחלקכן זה ירגיש, מה? בחיים לא עשיתי את זה ככה, אני לא מבינה איך עושים את זה, למה צריך? אנחנו בעצם עובדות עם רצפת האגן שלנו גם בשאיפה וגם בנשיפה. ולכן אנחנו רוצות את זה כשלם. אנחנו פשוט מתרגלות עכשיו את ההפך. לחלקנו זה יותר נוח ולחלקנו פחות, וזה לא באמת משנה. אנחנו רוצות גם וגם. אז נוציא אוויר עד הסוף, ואנחנו עושות 5 פעמים את התרגיל הזה ביחד. שאיפה, אנחנו אוספות את רצפת האגן, ובהוצאת אוויר, נרפה. כאן מה שתומך בנו זה ההוצאה של קול, או כמו עדים על חלון. שאיפה, איסוף, הוצאת אוויר, תרגישו גם את ההרפאיה של הגרון. שאיפה, איסוף, הוצאת אוויר, שאיפה, איסוף. הוצאת אוויר הרפאיה. ועוד אחד, שאיפה, איסוף, תחזיקו רגע, תאפשרו רגע ממש את התחושה הזאת של בואו ננער כולנו קצת את האגן. קצת קדימה, אחורה, הסיבובים של האגן, ברור לנו שהתנועה היא מפרקת מתחים, זו אחת הדרכים הכל כך ברורות, פעילות גופנית, תנועה, הנאה של הגוף, מניעה את האנרגיה, מפרקת אדרנלין, מניעה את הנשימה. ואנחנו ככה לאט לאט מוצאות את קו האמצע שלנו, וחוזרות למרחב, לפקוח את העיניים. מי שמסכימה לפתוח מצלמה, אני מאוד מאוד אשמח לראות אתכן, לפגוש אתכן רגע. שוב, בואו תניחו יד, אולי את היד השנייה מזו שאנחנו, על הלב, יד על הבטן, רגע להרגיש את מרחבי הנשימה שלנו, את העומק שלה, את הקצב שלה. אז ככה באמת ביליתם 20 דקות, אפילו קצת יותר עכשיו בפנים. אה, ועצם ההסכמה הזאת, יש בה אומץ, שמחה, אה, והיא ראויה להוקרת תודה של עצמנו, לעצמנו. אני אשים עוד כמה דגישים שככה עלו לי בדרך, שאני רוצה לחדד, ואז אני אפתח שוב את המרחב לשאלות לקראת סיום. חיבורים חשובים. מפרק הלסת, אזור שליטה קלאסי שבקלאסים. הוא צובר מתח, גם אותו אנחנו לא תמיד מרגישות. יש סקאלה של מתח, נכון שנעילת לסתות חזקה, כולנו נרגיש עכשיו אם אני אבקש מכן לנעול, אבל יש סקאלה. ובעצם הרבה פעמים בזמן מתח, מפרק הלסת שלנו מעלה את המתח, נשאר באיזשהו מתח קבוע, ואנחנו כבר מפסיקות להרגיש את זה. לדבר הזה יש השפעה עמוקה, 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 על כל המרחב של הצוואר, עוברים פה עצבים, כלי דם,
הנשימה, האזור של הגרון שמעוצבב גם הוא על ידי עצב הווגוס, שזה העצב שמפעיל בעיקר את המערכת הפרסימפטית של הרגיעה. מפרק הלסת מוכח מחקרית שקשור לרצפת האגן. כשיש מתח מוגבר ברצפת האגן, יש מתח גם מוגבר בלסת, ולהפך. אנחנו רוצות לשים לב כשאנחנו עובדות, כשאנחנו מעבירות תשומת לב אל הגוף, להרפות את מפרק הלסת, את הגרון, כן, ואת הדגש על התנועה. הרבה פעמים מה שאני אתחיל איתו זה תנועה של האגן בכלל, תנועה, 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 רגע להניע, ורק אז אני אכנס פנימה לעומק רצפת האגן ואבצע קיבוץ והרפיה. התנועה של רצפת האגן ואחריה החיבור שלה לנשימה הוא בעצם הכלי המרכזי שלנו להגיע להרפיה שלה לאט לאט. מוזמנות לשאול, לכתוב, אני על הצ'אט. בשמחה, אני אומרת על התודה, ושכתבה מרתק, מישהי חמודה מאוד. מה מומלץ לשלב בין קיבוץ להרפיה? את יכולה בבקשה לחדד לי את השאלה, שאני אבין למה את מתכוונת? בעצם אני רגע אגיד מה שעולה לי מול השאלה הזאת, ותראי אם עניתי לך, ואם לא אז מוזמנת להעמיק. מה טוב לרצפת האגן, קיבוץ או הרפיה? זה בעצם כמו לשאול מה טוב ללב, קיבוץ או הרפיה. או לשאול מה טוב לעיניים שלנו, להיות בקיבוץ או הרפיה. זאת אומרת, אין לנו שריר בגוף שאפשר בעצם להגיד שטוב לו קיבוץ או הרפיה. אם השריר שלנו רק בהרפיה, הוא לא אפקטיבי. זאת אומרת, שוב, נחזור אל היד, כי זו דוגמה שקל להבין אותה, נוח להבין אותה. כשהיד שלי רק רפויה, אני לא יכולה להחזיק כוס ולהביא אותה אל הפה. היא לא תפקודית. כשהיד שלי בקיבוץ, היא לא תפקודית, אני חייבת להרפות אותה. אני רוצה להשתמש ביד שלי גם כשאני שואפת וגם כשאני נושפת ובמצבים שונים של הגוף ובמצבי תודעה שונים. ולכן אני רוצה לעבוד באופן שלם עם רצפת האגן ועגול, גם בשאיפה וגם בנשיפה, גם בקיבוץ וגם בהרפיה. זו בעצם השליטה הגבוהה. בדרך כלל, כשהגוף נמצא במצב סטרס, מערכת השליטה עושה את זה. נכון? ואנחנו רוצות רגע להגיע וגם להרפות כדי לאפשר תפקודיות, גם של הידיים ושל כל אזור בגוף ובוודאי גם של רצפת האגן. שאלה נוספת, איך ומה את ממליצה לעשות תרגול? אני אגיד רגע, זה לא משהו שבהכרח תכננתי להגיד אותו, אבל זה ממש מתבקש. אני ממליצה לכל אישה, בכל גיל, החל מגיל 17 והלאה, להגיע לפיזיותרפיסטית רצפת אגן. בין אם יש איזושהי בעיה תפקודית של רצפת אגן, ובין אם אין. האפשרות להכיר את הגוף שלנו, זה כל כך מתגמל וכל כך משמעותי. אז בעצם כאשר אנחנו מגיעות אל הגוף ורואות מה הצורך, לפעמים הצורך הוא לחזק, לפעמים יש צניחה, לפעמים יש דליפה, איזשהו תפקוד שקשור לחולשה, לרפיון, ואז אנחנו רוצות לעשות סטים בכמות מסוים. לפעמים בכלל העניין הוא הרפיה. מישהי כאן כתבה שאלה מאוד מאוד יפה, אבל אם השרירים כבר מקובצים ממתח, קיבוץ לא יגרום ליותר כאב. המטרה של הקיבוץ במצב גם של מתח הוא לייצר תנועה. כשאנחנו בקיבוץ קבוע או קיבוץ יתר,
אין תנועה. שוב אני חוזרת ליד, אוקיי? כי אני לא יכולה להראות לכם את רצפת האגן שלי, אבל אני יכולה להראות לכם את היד. אם היד שלי בקיבוץ, אני לא יודעת איך להרפות אותה עכשיו. אין לי כפתור הפעלה. זה העניין המרכזי. אין לנו באמת הרבה פעמים את הדרך הישירה. אז אני אתחיל לעשות את זה. קיבוץ הרפיה. המוח שלי מתחיל לזהות שיש כאן תנועה, שהיא בין קיבוץ להרפיה. באיזשהו שלב, האפשרות של התנועה הזאת לגדול תתרחב. זה מה שקורה. ולכן אני אמרתי לכם גם קודם ואני חוזרת, זה תרגול שקשור לנחישות. ככל שאנחנו עושות אותו יותר ומסכימות לעשות אותו יותר, המוח שלנו ידע לזהות שיש פה תנועה על ציר שבין קיבוץ להרפיה, ככה זה עובד בגוף. ולכן גם כשיש קיבוץ יתר, גם כשיש כאב, אני אציע לתרגל קיבוץ והרפיה, כשאנחנו בדגש, בפוקוס, בתשומת לב, על התנועה, על ההרפיה. הדברים האלה הם צפים דרך הגוף, דרך כאבים, דרך עניינים תפקודיים, ולפעמים הם לא. ולכן אני מזמינה באמת כל אישה לפנות לפיזיותרפיסטית רצפת אגן כמורה דרך, כעוד מורה בדרך. מישהי שעוזרת לה להכיר, לא מישהי בהכרח שאמורה לאבחן בעיות. לפעמים יש בעיה, כן? אבל התפקיד שלי כפיזיותרפיסטית או כמטפלת הוא לאפשר איזשהו מרחב שבו האישה יכולה להכיר את עצמה, להרגיש את עצמה, ואז בעצם היא כבר יודעת איך לעבוד עם הגוף. ולכן אנחנו מחפשות פה תנועה. יש פה כל מיני תודה רבה, אז תודה רבה. מה ניתן לעשות כשקיבוץ רצפת האגן מורגש רק הקיבוץ ישבן? אז אני אגיד רגע שבעצם אנחנו סיימנו את הזום, ומבחינתי אני נשארת עוד לענות על שאלות, אז מי שמתאים לה להישאר ממש מוזמנת. מה שניתן לעשות כשקיבוץ רצפת האגן יכול להיות מורגש בהרבה דרכים. הוא יכול להיות מורגש כקיבוץ של הבטן, הוא יכול להיות מורגש כקושי נשימתי, הוא יכול להיות מורגש ככאבים בירך. הרבה נשים הגיעו אליי אחרי שנים של טיפולים אורתופדיים בירך שלא עזרו, ובכלל מדובר על קיבוץ פנימי בשרירי רצפת האגן. כנ"ל לגבי כאבים בעצם הזנב. אפשר, והרבה פעמים נרגיש בעצם, בגלל שהשרירים הם בשכנות ובצמידות, נרגיש את המתח המוגבר בשרירי הישבן. שוב, תנועה, ריווח, נשימה לאזור, עבודה של תנועה, של קיבוץ והרפיה, גם של שרירי הישבן, גם של שרירי רצפת האגן, והבנה ככה מאיפה הדברים מגיעים. אני כן אמליץ להגיע גם לטיפול, אם אנחנו כבר מרגישות כאבים. זה אומר שיש איזשהו מתח שהציף מעבר למה שאנחנו מצליחות להסתדר איתו, ואם אנחנו מצליחות להסתדר אז זה נהדר. לשאר המערכות בגוף, אני מכירה את הנשימה מהפילאטיס, היום הרחבת לי מאוד את ההבנה, תודה. שמחה מאוד לשמוע. מצטרפת לתודות, תודה, תודה, תודה. כמה פעמים ביום רצוי לעשות את התרגיל של רצפת האגן? אנחנו לא התמקדנו היום בחיזוק, אף על פי שכל התרגילים של רצפת האגן הם כמובן גם מחזקים. אנחנו התמקדנו היום בעבודה יחסית עדינה, שמטרתה להביא תשומת הלב ולייצר תנועה ברצפת האגן שתאפשר לנו גם להתחבר למקום של הרפיה. אני יכולה להגיד לכם באופן אישי שאני לפחות 1 לשעתיים ביום מעבירה את תשומת הלב לרצפת האגן שלי, וקצת מניעה אותה בעדינות, ונושמת לשם. גם כשיש הזקה ואני הולכת למקלט, זה לא רגע שאני מתעסקת עם רצפת האגן או עם הנשימה או עם מה אני פועלת, כשאני כבר יושבת בצורה שאני מרגישה בה בטוחה, כבר אז אני מתחילה לבסט את מערכת הגופנית שלי. כי אני יודעת שאני לא צריכה כרגע את התפקוד המאוד פעיל שלה. ואני יודעת שאני יכולה לעשות את המעבר הזה בעזרת העברת תשומת הלב אל הגוף, העברת תשומת הלב לקרקעית האגן,
הרחבה, נשימה, והעמקה של הנשימה. איך אפשר לטפל בדליפה? אז אני אגיד שעל כך, קודם כל להגיע לטיפול, והזום הבא מתוכנן ככל הנראה על מערכת השתן, כי אני מתכננת סדרה עכשיו של כאלה מפגשים. אבל כמו, שוב, כשיש איזשהו עניין תפקודי כמו דליפה, אני ממש מציעה להגיע לטיפול. בעיקרון צריך להבין מאיפה, מה הסיבה לדליפה, זה יכול להיות חולשה, זה יכול להיות קיבוץ יתר, זה יכול להיות בכלל עניינים של קרבה לשירותים, זה יכול להיות בשיעול, יש המון המון וריאציות של דליפה. אז אין לי תשובה אחת. שאלה אחרונה, מישהי? Hmm. אז תודה רבה רבה לכן. ממש שמחה על האפשרות בזמנים אלה. ונמשיך לנשום. תודה רבה לך על הזמן שלך ועל הרצון להיות איתנו בזמן כזה קשה. זה שעה Mm. של תענוג, למידה, התנסות במשהו חדש. אז תודה רבה לך. תודה, בשמחה. להתראות.